הציג ועוזרות לך. נספר לכם שנייה על עצמי, אחר כך שיחת עם קולגת השכן. החלק הראשון, קצר תראה את המורך של הפיגוע עצמו, מה שקרה. החלק השני שבעיניי יותר משמעותי, לדבר על מה חווינו, מה חווינו כחבורה, מה חווינו כפרטים, ומה הם הדברים שעשינו ניסינו למצוא כדי חי דוד, אומרים לארבע ונבין לשנתיים. זהו, זה אני בגדול. לפני שנתחיל את המורות, יש משהו שאלות כלליות? לתיאור עצמו בסוף, בכמה מילים איפה זה תופס אותם, תכלס, ותקופה כזאת של המכונה אחרי שכבר חבר'ה התגבשו, אחרי פורים של ביחד, וכל זה ככה באמת בתקופה מאוד מאוד... מי שנשאר במכינה מה שנקרא, וזה רוב רובו של המחזור, זה תקופה סוף קדימה, ויש עבירה של האדם, ויש תקופה של באמת, קדימים קדימה כל אחד בדרכו שלו, ולא שכולם נהיים קצויות את אמריקאים, וכל הם צעדו הרחוק הרחוק, אבל יש כיוון חיובי, שבורים קדימים, הם מרגישים שדברים גדולים קורים. באמת הייתה אווירה מאוד מאוד טובה, חייתי לתחת גם אצלכם. היום ספציפית זה שוב, זה יום חמישי, עומדים לקראת פסח, לקראת החג הבא, כל מיני נשארים במשמר. כמו שאמרת כהן, שזה לא חזור הדברים שנאמרו, למרות יש הרבה דברים מאוד נכונים בעיניי, אבל באמת, בית מדרש מפוצץ. יש עבירה טובה כזאת, הם באים עם החבר'ה מהמטבח, מביאים כל מיני צ'ופר מדי פעם ולומדים, ופיצר, כוח מלא קדימה, כולם באורות. זה בגדול התחושה, באמת תחושה מאוד מאוד טובה. כך זאת אומרת כאן, עוד הפיצוץ הראשון של המון. ותכלס, זאתי עצמון המושב, היישוב נמצא יותר פה, זה הכניסה ליישוב. בסדר? כל מה שאתם רואים פה זה זו המכינה. מה שאתם רואים פה, למעלה יש פה איזשהו אתר בנייה, שבונים פה איזשהו בית ספר לילדים. והמחבל מגיע פה בשעות הצהריים, מתיישב פה, מתחיל לתצפת על היישוב, תוך כדי שהוא שותה קצת אלכוהול, קח את הכדורים, אנחנו נסיים עוד איזה מים, מדבר על זה שהוא יצא קצת מסכול לשאלות הזאת מבחינתו. דרך אגב, זה קורה הרבה פעמים אצלם, ויוצא אצלם את ה... עשר הפחד, נגיע לזה. הוא מגיע פה, מתצפת, מבודים בכל מכלב. הוא מכיר את המחונה, יחסית טוב, נהל לשאר לפני, לא סתם מגיע לזה שיעורים, הוא מכיר את הדברים, הוא עושה את התצפית האחרונה שלו, מתכונן,
קורת נקודת זהות שלו, היה איזשהו שלב שבמהלך ההמדנה של פה רגע הלך לעזור על זה לחזרה. שורה תחתונה, הוא מתחיל תנועה לכיוון המכינה דרך הגמונות בחולות, הגיע לגדר של היישוב, הגדר נמצאת פה, וכשהוא ממש מתקרב הוא עובר לזחילה, וחותך את הגדר, חותך את הגדר פה, פפח, יבוא למסופה, נכנס, נכנס לזחילה ומתחיל לרוץ. היה את הג'יפ של הרב יורם, שתכף נראה אותו בתמונות, היה את הג'יפ של הרב יורם שעשה סיורים, הוא כנראה חיכה שהוא מסיים את הסיור ונכנס רק אחריו. הרב יורם השלב, הרב יורם שהוא כאילו שימש כהרכבה של הרב יורם, שעשה סיורים שמירות כזה, הוא היה להיות ביישוב, אז הוא היה בביטורנות, והיה פה גם את אשר מרקוס, שנראה לי אחר מן את התמונה הזו. הסיור כאילו ישבו, דיברו, שיחה של הרב יורם, הם הגיעו לאזור הזה, הלכו למזכירות של המכינה שם, הלכו לעצמם איזשהו קפה כזה בינתיים, שהפציץ הראשון קורה פה. הפציץ הראשון זה בעצם, בתוך, תקופתנו שהיינו שם, זה היה שם תחילת כל הפצמ"ר וכל הסיפורים האלה, אז התחילו להביא כל מיני חדרים מוגנים. מה שאתם רואים פה, גם בכתוב הזה בתמונות, יש כל מיני חדרים שנוספו לפצה הזאת, זה בעצם חדרים מוגנים. החדר שנקרא את הרימון זה בעצם נכון, זה עובד על התקליף של המכינה. אז בגדול, לפני שאנחנו צוללים לנתיב של המחבל, זאת המכינה, זה חדר האוכל, זה אולם הלימוד, הגדול הזה, זה בית המדרש. החלק הצפוני יותר גדול זה חדר השיעורים, שקודם כל מבצע פיגוע בהמשך, הרימונים נזרקים כבר בגדר הזה. השער של הכניסה לישוב נמצא שם, והמחבל, כמו שאמרתי, חודר מפה. המחבל נמצא פה, לא רחוק מהגדר של הנפקה הזה, חודר ונכנס לפה. מה שאתם רואים פה זה המבנים המוגנים האלה שהוסיפו למכינה גם כדי להגדיל את התכולה וגם בשביל שזה יהיה מוגן. והרימון הראשון בעצם נכנס לחדר הזה, זה החדר שאריק נמצא פה. בסדר, נמצא שם שומע מוזיקה, זה ערן ואריק שנהלו, ערן פה ואריק פה. הייתה איזושהי הסקה בשיעור של הרבה, הם היו בחלק הראשון, בחלק השני יצאו לחדרים. ויהיו פה עוד כמה חברים ככה בפזורה, כל הזמן אחרי זה פרס איזה חגרה פה. זהו, ובעצם פה התחילה פיגוע, פה מתפתחת על הרימון הראשון, וזה חדר מוגן, זה לא משהו שישו ביער, כמו גם נראות, וזה לא פה לחדר נשרה. זה היה שגם היה לתחום, זה גם שמון גם לתחום. זהו, אחר הדבר הזה ממשיך פה, נכנס נשכח בו לאחד החברים שרק נמצא בו. זה רואה גם אותו, שיר נמסע לילד לו, וכל אחד עובד דרך שהרבי יום הנפגעים שנפגעים פוגע, רואה את זה שומע את הלימונים, שומע את הלימונים, שומע את הלימונים, שומע את הלימונים, מתאים תנועה לכיוון הזה, הוא נוסע דרך שמה, ובשלב מסוים שנגיע כבר הצומת הוא מתחיל להבין שהוא מתחיל לשמוע את הפעולות מתקדמים לכיוון הזה, כיוון חדר שירים, והוא מתחיל לחזור. תראה מה קורה. אז פה יש לנו את הארץ של טאשר, פה את זנה. בסדר, בשלב הזה זה פשוט חידור אותו שם בגרום הכדורים. יש פה חבר'ה שמתרבים מתחת למיטות, שזה... בסדר, זה רעב עוד פעם. יש חבר'ה, אני משלם פה מתחת לזה. כל מי שמצליח למצוא איזשהו מחסה, זה מה שאחר הם ניסו לעשות משאלה עם חדר שיעורים, וגם בחדר שיעורים כבר מתחילים להבין את הדבר הזה שקורה פה משהו רע, ומתחילים לתרגל את הנוער שכאילו במזל, אבל בסייעתא דשמיא, הם עשו פה איזושהי הדרכת התזוננות אחר כמה שבועות או כמה לפני האירוע, זאת אומרת שהדרכה מה עושים במקרה ו... אז אנחנו כולם סוגרים את החלון, מכבים את האור, כולם משכבים על הרצפה, מנסים לעשות איזשהם חסמים לדלתות. כנראה שזה מה שבדיעבד כנראה מנת הכניסה שלו לתוך הדבר שרואים, שאז זה הפיגוע היה הרבה גדול. אבל זה מה שקורה בשלב הזה. יורם שוב, הרב יורם שולח את אשר לפה, המחבל ממשיך לרוץ ולזרוק רימונים ולשחרר סביבות כמו מטורף. מגיע לחדר הזה, הוא טיפה מתעכב. חדר שנקרא הצוללת, הייתה פה איזושהי מבנה מוגן כזאת גדול, שחבר שם ממש נאבקים אותו, אני פשוט נאבק כדי שהוא מנסה לפתוח את הדלת, יש שם כמה חבר'ה בתוך הצוללת הזאת. ארמון פשוט נאבק איתו, לא נותן לפתוח את הדלת, מבין שארמון טיפה יותר חזק ממנו היום, וממשיך לחדר השיעור הזה. שלב הזה שהוא מגיע לפה לצומת הזאת, עד שממש בשלב האחרון שלו לפני הכניסה שלו לחדר השיעורים,
נותן לחזור בדף, ברגע שהוא פותח את הדלת, הוא פשוט ממש נופל פנימה לתוך הדף, שהוא נופל בידיים של מי קישר, מי קישר, זה הבחור שהיה הולך לעשות את השיחה הזאת, ששריון הוא נופל עצמו נגור, הוא רצה להגיע, הוא לא יכול להגיע. זהו, מיקי ממש מחזיק אותו, מרגיש את החום בגן, מרגיש שהוא ירפה ומנסה להחזיק אותו, בשלב הזה המחבל, מתקרב לאזור הזה, פשוט נלמד מחוץ לחדר שיעורים, ומתחיל לראות מבחוץ על החלונות, מרסק את החלון וזרוק לתוך חדר השיעור הארגונים. רוב הפצועים באירוע קרו פה, בסדר? שיעור איזה חדר, חדר גרמונים, אין לה עדף מהמלכת, יש הרבה מאוד בסיסים, ופה יש הרבה מאוד פצועים, פה גם טל קרוצווי נהרג. וזהו, בשלב הזה, הרב יורם ברשור הבין שמרכז אירוע קורה פה, נוסע קדימה עם הג'יפ לנסות לייצר מגע עם המחבל, עכשיו זה המחבל מזרק הג'יפ ועוזר חדר השיעורים, ונתחיל להתעסק עם יורם. עם הרב יורם, נותן מסורות על הרכב, הרב יורם מנסה רגע לשפר לאחור, בשלב מסוים המחבל מתקרב, הרב יורם מנסה רגע ללמוד את הדלתות, ושוב יפתח לו את הדלתות. שם הוא כנראה מתחיל להיפצע מכל היצשים שבכל זאת חוגים, זה רכב מבוגן דרך אגב, זה גם סביב, גם נס, כי רכב מבוגן הזה הגיע ליישוב קצת לפני האירוע, אז אני רוצה לרכבים רגילים. עכשיו מעבר לנס, מעבר לנס שהרב לא נפגע, הוא נפגע תלות, המחבל התעסק עם הרכב, אני אקח לדבר ולהתעסק איתו המון המון זמן, וזה בעצם מה שמנע את הכניסה שלו לחדר השיעורים, ושם לא היה משקם. אז הוא מתחיל להתעסק איתו, זה חדר השיעורים, חדר השיעורים בינתיים שוב. פה כבר יש בלגן, הרוגים, פצועים, שקט אימה, צעקות, כל אחד מגיב אחרת, חלק צועקים עם האימא, חלק בוחרים, חלק כבר אחרי יצאו החוצה. חלק מזהים שהמרכז הבלגן קורה פה, תוך כדי התופת זוכלים פנימה כדי לנסות לעזור לאנשים פה ומוצאים אותם החוצה, נוסעים את הפה. זהו, בשלב הזה אמרתי, מתחיל להתעסק עם הג'יפ, יורה עליו, רב יורם באיזשהו שלב מבין שהוא כנראה התקרב לקיצו, אז הוא אומר יאללה, ולוקח את הנשק ונעשה את דוח, היה לו שם איזשהו מעצור, מכוון את המעצור, מכוון את הנשק על המחבל, זה כבר קורה, בשלב הזה כבר קורה שאחרי שהרב יורם כבר הגיע לפה חדור המסלם הטק, והמחבל אחריו, והרכב נעצר פה. בשלב הזה המחבל טיפה לוקח אחורה, המחבל נעשה, יורד לו לתוך מיכל הדלק שלו, בכוונה שאולי הדברים התחילו להתפוצץ, באמת הדלק מתחיל לזול, המחבל זרוק רימוע, זה לא מדליק, עוד נס. וזהו, פה יש עוד חדר בחדרים, ולא יושב פה בחדר הזה, בטח כזה חדר, אמרנו כזה משוכנע ומחכה שאנחנו נעברו, ובעצם בכל אחד יש פה, אם נכנס כל אחד ואחד יש פה אלה סיפורים, כל אחד חבל, זה מזרקית אחרת, כמו שבושבות שעברייה, שאחרי הפיגוע עשינו המון המעצרות, נראה את זה משם, את זה מה קרה פה בקרה שם. בדורים מהסוג הזה יש הרבה דברים שמתחברים, ויש גם דברים שחברים שכל אחד קלט משהו אחר, חווה את זה אחרת, דגים אחרת, וזה סתם זה פלטפורמה לשיחה של הפרקה. זהו, בשלב מסוים מגיע איזשהו רכב של אחד מהשוב עם כיתת פולנות, מגיע את הכביש ההיקפי, לא ממש מבין מה קורה בשלב הזה, רואה את הרכב פה מרוסק, כשיורים עליו, נותן פה גז לאורך כל הדרך, בזמן שהוא יורה לרב יורם, כמו חטף שלוש שיריות, הרכב הלבן, מגיע עד לפה, אפי התמונה הזאת, אני חושב שזה היה, מגיע עד לפה ונעצר, ובעצם השלב הזה גם מגיע אייל תם, היה סמכת, אפשר לזה סמכת, מה סמכת היה? לא משנה, ציר הפנק עכשיו בישראל. הגיע לאזור הזה, מגיע לכיוון החדר, מבין שהאירוע כבר עבר לשם, מתקדם לפה, ומזהה את המחבל ומזהה את הרב יורם בתוך הג'יפ, ומתחיל לנהל אש עם המחבל. המחבל בשלב הזה, רק כמו היה מזהה את הרב יורם, נסות לאחור לכיוון של החדרים האלה. פה היה חדר של יושב רות ושל מיקי וכל החבר'ה. עובר לחדר, מתחיל דלקו בין החדרים. היה אותם נשקע פה מאחורי הכביש, ומתחיל להיות גועש. בעצם יש פה איזושהי קבלות קטנה, שאחרי זמן נורא גאה שמצליח לחסות המחבל. ומאוד אז מגיע גם החבט של הגור, שכל השמחה, המחר, פחות לבן, ובעצם כל האירוע נגמר, מתחילים כמעט נמרס, ומתחילים הרבה מאוד שריפות, כאילו גם כל מיני דיבורים על זה שאולי יש עוד מחבלים, אני שזוכר את פרץ, ככה אומר, אמר החבר שם בסדר, החבר'ה, יש פה עוד מיני דברים, תצאו לחפש, שזה כבר איזה 20 דקות אחרי זה, ועדיין אני חושב שיש עוד מישהו. זהו. בתכלס, בקר, זה האירוע.
בסדר? זה נראה, אפשר להגיד על זה הרבה, אני לא חושב כדי להגיד. אני חושב גם תהייתי בספרד אחד או שניים, אז זה באמת לא משנה. ככה נראה הפיגוע, אלה הדברים. אפשר להפקיע כל שלב של להבין מה קרה, זה שלב שלוקח זמן. אף אחד לא באמת מבין מה קורה כאן, אני חושב שהרבה שלו. מתחילים טלפונים, הורים, משפחה, חברים, קטטית הקטע, מי הרוג, מי פצוע. משקיעים את ההרוגים פה, עושים את המסקיות. אמבולנסים בלי סוף, דימוי מוסק מסופים. זה האירוע. שאלות על האירוע. יש פה איך? אני אישית גילוי נאות, הייתי בשלב של פוגע, הייתי ביישוב סרטון בגדולה. שוב, גדלתי ברור שהייתי מסיבת גילוי של חבר. כשהתחילו לבום הייתי אמרים כמו שזה בכלל עצמם, שזה היה באופן מרגיל סטנדרטי, ומספיק להספיק חבר לנווה כזה, מבין שמשהו קרה, חוזר חזרה ומגיע לפה בשלב של הפינוי פצועים, ובתקופות האלה שתיארתי עכשיו אני אישית לב. הרשמיות הזאת זה מה שהפיל להם רגע כעסים את זה. זה אירוע כזה שתולך במקום אחר, כבר אנשים סתובבים במבחינה, עלומים, פתאום הרבה שלהם מתבגר באיזה שני עשורים, אחרי רגע שהם סתובבים עליהם על הראש כך, אני לא מכיר, לא מבין מה קורה פה, יש חבר'ה שסיפים בטפק בדברים, בנסות לעזור את פנות פצועים, כל אחד מגיב אחרת ומדבר על הערב עצמו, ומתחילה התעסקות מאוד מאוד גדולה בפרקטיקה בשלב הזה. קודם כל להביא מי נפצע, איך מפחים אותו, מה לבעיות, מי נוסע לעזר, ולהתחיל לארגן עשרות על משפחות, לתפיס את זה, הרבה מתעסקות, בלי סטרוף של אחר, די מאוד זמן, שניים קוראים לראש שבועות שמתעסקים, הרבה מאוד עיסוק בפרקטיקה. עובר לנו, גם אחרי האירוע הזה עובר לנו יום מאוד מאוד מפיש, חמש הלוויות, כולם עושים לילות בכולם. והתחושות מאוד מאוד קשות, אני זוכר זאת אומרת, זו תחושה שזה איזה אירוע שכל הזמן מדבר על זה, זה אירוע שאתה מבין שאתה כאילו קרה משהו וזה ברור לך שאתה הייתי פה קורא פשוט את הדבר. כאילו זה משהו כל כך עובר. לא יודע מה היה פה רגע, אבל שיפט. עד עכשיו הלכנו פה, עכשיו אנחנו לשם. או יותר נכון, עד עכשיו הרגשנו פה ועכשיו אנחנו מרגישים שם. זה סיפור, המון מאוד בלבול. שבעיניי הוא מאוד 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 משמעותי. הוא תופס את החבר'ה באקראיות, ולא באמת הייתה יכולת בשלב הזה של היום להתחיל לרכז משהו, לעשות איזה משהו באופן מסודר, הוא פשוט תופס את האנשים שנמצאים שם. הוא אומר, חבר'ה, אני לא יודע איך, אני לא יודע מה,
אני לא יודע עכשיו כלום, אבל אנחנו יהודים ואנחנו ממשיכים קדימה. תזכרו את האמירה הזאת, נחזור אליה. אמירה בעיניי סופר חזקה, שהיא הבסיס בכל השיחה הזאת, היא הבסיס בכלל להתמודדות בחיים עם משברים. דוד פרוסט אדם שתנגע בגלילותים אחרים, אבל תחשבו, הבן אדם אומר, כל מסביבו אדם, כאוס, מהוגים, צורים, אנשים, אני דבר כמו שאומר את האמירה הזאת, אני פלו זוכר, חבר שלי שמוע את זה, שאני נפטר מסרטן, אני לא יודע, הוא שומע את הרבה פעמים הזה, שם את עדיין על הראש, וכאילו, נפטר חוץ את הלמוד, זאת האווירה. האווירה היא שלא יודעים איפה להמשיך. האווירה היא שקרה משהו שכאילו גדע את הרכבת של חיינו בשלב הזה, וגדע את חייהם של חברינו החוזים. והתחושה היא הלם, פחד, טלטול אדיר, שמתחרף לפה הרבה מאוד עושה את הפרקטיקה על בעיות עניינים, ובשלב הבא הוא חזרה ביום ראשון למדינה. זאת אומרת, היה כאילו איזשהו גילות לאיזשהו יום, איזשהו שלב ביום שישי יצא נראה שחזרו מכינים ביום ראשון. חזרה, רגע נראה, מה שמפתיע הוא, זה שכולם חזרו. ביום ראשון כולם חזרו. שפצר את העסק מה שנקרא, בפועל חכים לנומי הכניסה ליישוב עד למכינה, כל תושבי הגוש, בעיקר תושבי עצמם, מתווכים, סוכריות, מוכרים לנו חפיים, כל מה שהיה אפשר לתקן במכינה כבר תוקן, ומנסים אחוז של כמה שיותר מהם. אלה התחושות, אני חייב להגיד גם שהתחושות הן מאוד מאוד אינדיבידואליות, קצת עם זה מקודם מההתחלה, אבל יש אנשים שלוקחים את זה במקומות אחרים, יש אנשים שהם חוו את הפיגוע במקום אחר, ראו פוטיגו, ראו פוטיגו, וגם זה כל אחד יושב על מבנה נפשי, מבנה כל אחד מביא את המבנה הנפשי שלו למקום הזה, וכל אחד זה משפיע על אחר, יש אנשים שלקחו את זה באמת לפעלתנות, לעשייה, ברצויים הזה, יש כאלה, אולי אפילו דיברנו, זה אנשים שלקחו את זה למין כיבוי אישי כזה, יש כאלה שלקחו את זה לפחד, אני אומר, לקחו כאילו זה בחירה, זה לא בחירה, לא ברור פעמים זה בחירה, לפעמים כן, לפעמים לא, היו לנו גם הלומי קרב היה לנו בחור שמתקשר לכיסא גלגל, לפי זה תאום נפצע בכלל, אבל הטראומה הזאת ישבו אותה לכיסא גלגל ארוכות. זה היה אנשים, אני זוכר שאני ישנתי מחובק עם חבר'ה שלי, עם חבר'ה שלי במכינה בשבוע, שאחר כך כאילו אשתי רק בשביל שהוא הצליח לירדן. לא משנה שאחר כך אני מוקד באגוז, מוביל מהחיילים לממצאים רבים, כן, אבל זה השלב, בסדר, זה שלב שהתחיל, מורכב, בן אדם חפש שלו, יש לו שם שמורו עליו, שהוא לא ילבד בשירותים, זה השלב, זה השלב, כולל קשה מחריד בין העיניים. למה בין העיניים? למה עכשיו? אין לנו דיבור של שני הרבות המחבל. איך? אין לנו דיבור של שני הרבות המחבל. אז אולי לא פירטתי מספיק. היה כאן שהוא מגיע בסקרט, היה כאן שהוא הגיע. הסנגר הזה שהגיע מהרבות הישוב, שמעתו על הגן בבית. לקחת הנשק של הרס לפה, ועכשיו היום היה כבר אותו, שהוא כמעט מודלק מזה שהוא נושא לבוא כמו מתחת לדלק של משפט לו, ואז אתה מגיע ומוצא לנהל עם הבעלים. המבצעית היה אירוע לא טוב, מה גם שהשומרים בכניסה לשש, וזה נרחק לו, נרחק ממש לא, וגם משם השוק לא בא. דויניקים, לא בא. איך זה דויני שלא, כשאתה בא את הביטחוני, הגיע לך חצי שעה, אתה בא את השומרים, גב.
הפרטים עד הסוף, אבל כשמדברים על הקמת של המועצה זה גוש קטיף היה מקום גדול. זה לא... ספציפית הקמת הזה דרך כלל מגיע פנית ראשון ל... בעיקר בהיבט של המוכנות של המכינה לאירוע כזה. לא אני בסרט הזה, כי אני מתחילה אנשים מכינה. בשורה התחתונה, אם אתה מדבר על הספציפית, אנשים עם הנשק שאמורים להיות את המענה הראשוני ולא נותנים את המענה הראשוני, זה גם דיוק עם השניים. איך האירוע השפיע מבחינה רוחנית על התלמידים? שאלה טובה ומורכבת, כי אין תשובה אחת. זה מאוד, יש מנעד מאוד רחב של איך האנשים עושים את הדבר הזה, ואין להם לקרוא את זה ברמה הרוחנית. אתם פגעו את זה יותר לעומק של מה התהליך הרוחני שאנשים עברו, אבל מה היה ישר לקחת מזה. יש כאלה ש... כמו כל מקרה, יש כאלה שמאוד התחזקו מזה ולקחו את זה לדיונים חיוביים. אני לא שופט פה, כי יש כאלה שמאוד התקרבו. עם תורה מזוות, נקרא לזה ככה, בשפה הטכנית, ויש כאלה שזה אירוע לתקופה לבדיקות הראשונה. תכף ניגע בתכף ניסו לתוך הדבר הזה, אבל בדיוק ראשון. יש כאלה שמקשיבו במשך? לא. זה גם נתון מדהים. זה גם בן אדם שהגיע לנושא גלגלים, הוא רק נשאר את העין של עצמו לדלקת משק שקורא. זה גם נתון מדהים. זה מאוד מאוד מתחבר לאמירה של הרב אחרי בהתחלה, מאוד מאוד מתחבר למקום הזה שאנחנו יודעים, אנחנו ממשיכים. גם אנשים שסיימו מהחרדות הכי גדולות, היה להם את העוז רוח, את העוז רוח שאתה רואה להתמודד עליו. איך הייתה נראית המשך השנה שלכם? אנשים למדו, אנשים... קודם כל כן, אנשים למדו. השלב הראשון של אחרי הזה, אחרי הפיגוע היה שוב הרבה מאוד התעסקות בפיגוע עצמו, ושוב, כמו שאני אמר, כי מה שלושים חבר'ה נפצעו, הרבה מאוד ביקורי חולים, הרבה מאוד עם המשפחות השיקולו, עד שלושי, שבעה, הרבה מאוד התעסקות בדיבור פנימי בינינו, בין הרבנים, על מה שקרה, איך קרה. הרבה מאוד התעסקות בדבר הזה, והביחד הזה, וזה שדיברו על זה, זה אחד מהאירועים האלה, אני לא יודע אם חוויתם את זה בטוח שכאן אתם חוו דבר כזה, אבל יש אירועים כאלה שאתה רואה לכם שמי שהיה איתך באירוע הזה, מבחינתך הוא הדבר הכי קרוב אליך עכשיו, כי זה האירוע המשמעותי בכלל כך, ומי שראה לכם פשוט להבין את זה. זה לא, אתה לא באמת יכול לדבר איתו כי הוא לא מבין את זה. זה היה איזשהו ביחד מאוד חזק, מאוד משמעותי בקורא הזה, וכן, כן חזרנו ללמוד ובכוח מלא, אני חושב. כוח מלא ואפילו... שאלה מצוינת. הוא שאל איך ההורים, ההורים של המחזור, אלה סבבה, רק אם אתם תחזור מהראשון, אבל מה ההורים שהבנים של ההורים שלהם נהגו שם לפני מהם, איך הם שרפו את ההורים? ושאלה פלילית היא אחת השאלה השנייה. השאלה היא מצדקת והתשובה היא פלילית, שההורים בעצם מוצרים בחיים של ה... אתה יודע, אסתכל על זה כמה דברים, אני מרגיש שיש דברים שהם כל כך אמיתיים שהכל מתבטץ כאילו. זאת אומרת, שגם אתה אומר לרב שלו, הוא בכלל הייתה שאלה, כאילו, אנחנו לא עכשיו מבחינה. ואני מרגיש גם שבסיפור, כמה פרטי שלנו, מתחת הציבור, כל מיני המשפחות שלנו, והתנועה שלנו, זה נכון ישראל, זה נראה מאוד מאוד אמיתי, מאוד מאוד מתחושה איתה. שוב, זה לא היה קל בכל מקומות, אבל אני חושב התחושה הזאת שתעדוי לחזור לשם, ואולי זה גם קצת נובע ממה שאמרתי מקודם, שאין לי מידי, אני חייב להיות עם אחר לשם, כי הם אלה שהבינו אותי, כאילו, אני אומר, אין מה לעשות עכשיו. באמת על מה שהבנתי, אני רוצה להיות, שאני רוצה לעזור, אני רוצה לקרוא, אני רוצה... אבל זו שאלה טובה, והיה לא פשוט, זה עושה לתנחה גם, אני בטוח שלכולים זה היה פשוט. זה עושה, כל מה כאילו נגיד. אני חושב, זה כמו עצום את הירוע. מה הייתה ההרגשה שלך שהגעת בסוף האירוע? קשה מאוד שנדברתי על זה. שוב, נדבר על זה תכף, אני מרגיש שכל בן אדם חווה את הסרט שלו. אני מרגיש שהקב"ה הוא מכיר לכל אחד מאיתנו את הסרט שלו, ומה שלנו נשאר זה לראות אותו.
זה שלא הייתי בפיגוע, אני יכול להתקלל במה. כל השייתי נמד בפיגוע, אחרי זה שהייתי, לא יודע מה. שום דבר לא פיגוע יכול. אני יודע, אבל שורת הפתונה, מה שאני הייתי צריך להיות בפיגוע, זה להגיע אחרי הפיגוע. אני לא חושב שצריך להיות. למה? כי דרך כלל יש בפוסם אותי. אם זה הייתה תשובה שלי, ברור שהייתי לפני לי. דרך כלל זה תראה אמוציונלית, היא לא שכלת. אני אומר, אבל יש פוסם, מה יש לך לעשות שם? אבל בוא נגיד שבאינסטינקט שלי, תמיד תחושה של סוג של החמצה לראות לי, כאילו, והחברים שלי שם, אני בגלל קרוב, אני כאילו, אני לא אומר, כאילו, שמעתי את הקוצה, אמרתי, זה סתם את עצמו, אני סתם לראות כאלה חברה, כאילו, מה? אבל ככה היה צריך להיות. ואני גם חושב שהתחושה הזאת של כאילו החמצה שיש מקום שאני צריך להיות בו, ולא הייתי בו, מצבירה הייתי כל כך חזק, ואני זוכר לפחות שני מצבים קריטיים בחיי, שהייתה לי את התחושה, ושם אני בחרתי נכון. לא שבסיטואציה הראשונה הייתה לי איזושהי בחירה, כי זה לא הייתה דילמה, סיבת גיוס, זה חבר קרוב מסוד הירומי, אלא שאני רוח מהסיפה למישהו, זה לא היה איזה דילמה. אבל התחושה הזאת של הצליבה שכאילו הייתי צריך להיות ולא הייתי שם, נצטרת לי כל כך חזק, אני חושב, באופי ש... הייתי בחיים שפשוט הייתי במקום הנכון, ואני חושב שזה הרבה בגלל התחושה הזאת שאני צריך להיות. אם מדברים על מה כל אחד, מה הסרט של... הקדוש ברוך הוא מעביר לכל אחד הלחנים שאני חושב שאני מבין את הסרט הזה הרבה בגלל שבמקומות האלה נבחר נכון. זה לא פרשנות שלי. ואיך הגעת על כאילו כשהגעת? כשהגעתי קודם כל אתה מגיע למקום שאתה מבין שמשהו קרה. זה התחיל בטלפונים, חצי תוך כדי הפיגוע. אני מבין שמשהו קורה, חבר'ה מדברים איתי בלחץ, יש כל אחד בטלפונים כאלה, אני רואה את אנשים מדברים איתכם, כי כל מיני סמסים וכל זה. תמיד שם משהו רע קורה, אתה מתחיל לראות אוטובוסים, נחלתי כבר לסגור את הטלפונה, סגרו פה את הכביש. אני אומר לך, לפי אותה, סגר את הכביש, אני פה שם. אחרי שנייה אני רואה את הרכב שראש המועצה מתחיל לנסוע ולא נותנים להיכנס, אני קופץ ואותו חלק ואמרתי לו, אני התפסתי, מגיע לשם, ומשהו שם זה שלב של פינוי צריל, לסוף פינוי צריל, יש את הגופות של החבר'ה שלו שם בין הרבה מידה של המסגרות, כולם נעמים, מחבל שזה היה בחדר שלנו. מה שאתה מנסה לעשות בשלב הזה, זה לבנות תמונה, להבין כאילו מה קורה, להבין מי איתך, מי לא איתך, מי פצוע, מי ערוב, לעשות רגע לעזור, ולחבר את החבר'ה שנמצאים, להבין רגע מה, בעיקר אתה מרגיש חסר מי, אני לא כאילו קרה פה משהו רבה, וכנראה שאני כל כך מהר עושים את זה. קשות מאוד. מה היה ההבדל של העבודה שלכם במכינה הקדמית? תקופה של הפיגוע ותקופה של הפיגוע? אני חושב שהפיגוע הזה, הדבר המרכזי פה, שהוא, כמו שאמרתי קודם, נתן לנו בין העניין. נתן לך בין העניין, וזה לא... זה כבר לא... וואלה, אחי, עצמנה, אחי, סגר ואחי, גדול הים, אחי, תצליח אחי, יואלה, אני משמע אחי, זה יואלה, אני אראו אותם בראש, אראו את החברים שם. זה מעמיד אותך מול השאלות הכי, הכי, הכי סגיות, שאני חושב, הכי סגיות של העם היהודי, בפן. למה עוד איתך? למה היה רובי השם? מה עושה? למה דווקא בו? למה עושה את העם היהודי כל כך שני? אין עוד עם בעולם שהורגים אותו רק בגלל שזה לא נמצא. למה? יש לנו שאלה? יש לנו שאלה תשובה מה זה אנטישמי? למה יש אנטישמי? תמירי? שאולים בחבר שלך נטר ממך, משחבים שלך נהרגים וקורא לידך ברימים מפוצרים לידך למה? יכול לשאול איזה הרבה דברים אחרים שרואים קוראים מרחוב וכל שם זה בסדר, אתה ממשיך בחיים, אתה אומר פרק פעמים, אתה מתפלל לפתוחים עושים לך, שדברים קוראים לך בין העיניים זה בין העיניים, זה מעמיד אותך, מעמיד אותך מול המציאות, as is, מציאות קשה, שעמנו נפגע סבל ממנה כבר במשך דורות בעצם מה שאנחנו קוראים. אתה עכשיו תמודד עם זה, עכשיו תוכל ללמוד עם הדבר הזה. זה לא מה אתה מורד לי, ולכן אני חושב שבשאלתו קודם, שאם היה נמשיך על איך היה אחר כך, אני חושב שהמשיך,
שלך במקום הזה הרבה יותר משמעותי, הרבה יותר מרכזי, הרבה יותר מהותי. אתה לא תראה אנשים עכשיו עושים את זה. בסדר, הבנתי את זה, אמרתי, זה כל המדהים. מה קורה? מה קורה פה? לא על הכל יש תשובות, לא על הכל הם מקבלים תשובות מיד. אבל זו הייתה תחושה של, אני זוכר על עצמי של, בבר עצמה, כמה זמן הם משחקים? אתה יודע, אתה יודע, אתה יודע, מה אני כאן? אני לא סוגל, אתה עושה מה, זה לפעמים כאילו, גייס לא מגייס, כאילו, מה הזמן, אחי? השאלה נעמדת בפתחותה, אין לך להגיד, אני לא יודעת. עכשיו מה אתה עושה? אני חושב שהייתי מגייס לקורס טייס גם כאילו, בוא נגיד הייתי כבר מיועד לזה לפני. זה השפיע לי בפעם. אני ארחיב את השאלה שם. כי אם הייתי מגייס לאן שהתגייסתי והייתי עושה את התפקידים שעשיתי כן או לא, אני חושב שזה היה נשאר אותו דבר. אבל, בוא נגיד, בכותרות בפרקטיקה של החיים, במהות, אני חושב שהדבר הזה נכנס לכולם, אתה רואה את הדברים היום אחרת. אתה רואה את הדברים אחרת, וזה נמשך לכל שלב, אתה יודע, כאילו... השאלה הזאת שהוצבה לפנינו לפני 13 שנה, זה עדיין קיים. אין אליה, אין אליה שאלה שאלה. אני יכול להגיד שאפילו היום שאני מתקיים באיזושהי עבודה מסמדית של בורות, קריאה ועניין, כאילו, כאן בטסט, וכן, הגיע השבע בערב, השתחלתי את הדבר הבית, ויש כבר מסיים, ואתה אומר, כאילו, מה זה חשוב לכם לסיים שם? זה חשוב לכם, זה חשוב לכם, זה חשוב לכם, אפילו היה, יש לי את ההשלכה לזה, אני בטוח שזה חשוב. כי החבר'ה האלה, הם יודעים שם שלא הגיעו לעזור לנו, לא לעזור לכם, כל אחד בעבודה שלו בעשייה שלו, כל אחד שהוא נמצא בעשייה. לא משנה איזה עשייה, אם הוא נמצא פה, הוא לא מתורה, מכין את עצמו לקחת חיים, אם הוא בצבא, אם הוא בכלכלה, אם הוא במשפחה עם הבן שלי, וכל דבר אתה צריך להחליט את האחור. כי הפעם הבאה שאתה תגיע לשם, תבוא יותר מוכן. תכין את הסביבה שלך, את עצמך לדבר הזה, תבוא יותר מוכן. לכן אין זמן לבדל, אין זמן ל... אין זמן משהו מהותי שהשתנה במכינה אז, אולי מכירים לנו מאוד היום. קודם כל, בפרקטיקה הרבה מאוד דברים שתראו במכינה, מיד שלחתי לנו איזה שבוע שבועים של ענייני שאני נפתק את הכוננון, וזה גם זה מרגיש חלק מהריפוי של החיוב, כי במשהו במצב של כאוס, אין מה לעשות, זה כבר שקר מקום. ברמה הפרקטית זה מה שקרה, ואני חושב שהתשובה של השאלה הקודמת זה איזה גדול משפעה. אני קודם אמר כאילו שזה היה השיף הראשון, הנורא המרכזי, באמת היה נורא המרכזי מבחינת, כאילו משהו שם קרה, אולי כאילו משהו ש... הכל טוב, עשינו דברים טובים עד אז, אמרנו חברה, היינו חברים טובים, תיקנו את המדעות, אבל הדבורים של הדבר הזה, אני מרגיש שזה משמעותית, ההתמודדות, שמתמודדים עם משפחות שכולם, הכל עולה במאוד טוב. אני אגיד ככה. אני רוצה לתפס למטה, בסדר? קודם
הכל התמודדות, בוא נקרא, יש שם עשה שם כזה של התמודדות עם משברים. בוא נגיד, אני טוען בפרופק פעם כאן, שעל כולן היום שמורים, אני אמרתי לך. ככה בעולמנו, רואה מבין, היו עשרה ניסיונות, הכל מניעה ועולם מבינו, אבל הקדש ברוך הוא מנסה אותנו כל הזמן, זאת אומרת, החיים לא, כל אחד מניעה ראשון למעלה, מסילה. עולה מסילה, מסילה, מסילה נקטעה. הוא אומר, כאילו סבבה, אני רוצה להמשיך, אבל אחי, אין. אין. השלב הבא זה לא... כאילו, בסדר, הרדתי, אני שנייה אשנס מותניים ואני אעלה, אני מעלה שם, סבבה, אוקיי, כאילו, אתה עולה, אתה לא תוצא. לא, השלב הבא, אתה נעמד, אתה אומר, אתה רוצה הדבר לך. נניח שכבר אמרת את האמירה שאמרנו בהתחלה, שאמרנו, אנחנו יודעים, אנחנו ממשיכים סבבה. אנחנו נאחרי זה, בסדר? שזה 50% מה... 50% מהעבוד המחיר זה האמירה הראשונה. עברנו את זה. אתה עומד שאני אגיד דבר, אני מסתכל על השלב הבא בפרדל שם, בשביל חייך, אתה אומר, אין לי מושג איך אני מגיע לשלב הבא לכם. איך אני לא מפה להתאים על זה? זה משבר. זה משבר שמתבטא בחוסר אנרגיה, חוסר מצבות, חוסר ביטחון עצמי. הרי שהיה לך פעם היית עושה ככה, פעם היית הנבט הכי טוב בעולם, היית מתבלבל מהעולם על תל אביב. אתה לא. זה משבר. בסדר, השלב הבא של החיים שלך, אתה מרגיש שהוא גדול עליך, עשרות מיליון. איך מתמודדים?
אין לי מושג מה קורה פה, אני לא יודע כלום. אני יודע שאני עדיין לבן שלך, אני יודע שאני אבא שלי, נתת לי רוח הצח לתוך הראש, אבל תעזור לי. אני יודע שאתה איתי, תעזור לי, אני לא יודע איך מתקדמים את הדבר הזה. תעזור לי. אתה עושה את כל מה שאתה חושב שאולי יכול להוביל אותך לשלב הבא, מכוח מלא. אבל אמת אמת אתה לא יודע איך לעשות את זה. פשוט כמו שאמרתי, לא אמרתי גם לבד, אמרתי, לא יודע איך זה קרה, אני לא יודע שזה קרה. זה דבר שני. סתם איזה קוריוז, אני מכרתי חבר שלי לפני שגלתי לפה שהוא הולך עם אופירטיה. פעם שנייה כבר היה לו סרטן, פרצו לו איזשהו איבר, עכשיו יש לי שבועיים גידול פשוט מה, והוא כזה אמרתי, אבל שמע, אנחנו חייבו, תגיד מה... נדבר על משברים, מה אתה אומר? אני סופר על איזה משהו שהוא קרה בשבת, הוא משהו קרה ואני חותם לומר שבוע, שהוא אומר שמגיע המצב של בן אדם כל כך בשקל, הוא כל כך... וכזאת הייתה חזקה שהוא כבר מרגיש שלא יכול להתפלל. הוא אומר כאילו, זרקת אותי לאלף הזה, כי אני מרגיש בשבש של השכרים, אין לי בכלל. הצינור הזה, שהוא מקור האנרגיה, הוא בכלל, אתה מרגיש שהוא סיפור, זה בכלל לא במקום הזה. הוא לא משלך להתגדר על הדבר הזה, קודם כל להגיד, להבין, וגם אם זה קשה לנו מאוד להבין את זה. בטח בשלב הראשוני, לפעמים קשה לנו להבין את זה, מי שאני אומר את זה בשלב. מבינים, אבל לא מבינים את זה. להגיע למצב שאתה אומר, למרות הכל, למרות הכל, ולא משנה אם זה, יש פה מלך לא עליו הזה, שמי שעשה את הדבר הזה, זה מלך הזה, שקוראים לו במה ראשי, קוראים לו במקדם כמו כזה, והוא עשה את זה. תמיד שהוא עשה את זה, כנראה שזה היה צריך להגיע אליך, זה הסרט של החיים שלך. זה הסרט, כמו שדיברנו קודם, כל אחד מכיר את הסרט בדיוק שלו, בדיוק אבל שלו. זה הסרט שלך. עכשיו, אחרי שאתה קורא את זה ממנו, והוא אבא שלך, עכשיו אתה יכול להתחיל. עכשיו אתה יכול להתחיל לקרוא, עכשיו אתה יכול להתחיל לצור. אתה אומר, אוקיי, הבנתי. זה לא את הככה שקיבלתי? אני אומר, זה הככה שאני צריך לדבר. עכשיו בוא נראה איך אני כאן ביחד של החזור לשפיות של האמונה, החזור לשפיות של הבקשה, לשפיות של התפילה. השלב שלכם לוקח את הזמן, אבל הוא הקריב את זה. ככה אני חושב. דבר שני, אני חושב שיהיה נכון, זה לבקש עזרה. היו שלבים, כמו קשור, בטח במצבים כאלה קיצוניים, שאתה יותר קל באירועים כאלה של אמונים, וכל מיני, וכל מיני מעבור. בואו נחת תופס את אירועים קטנים, שבמקרה לבין שמחה, במקרה לבין שמחה מסוים. לבקש עזרה במובן. תבקש עזרה. ההוא שאמר לי, אחי, בוא תחבק לי שאני אצליח לידע. גאון. גאון. תרגיל, אני גאון, אני לא יודע מה הייתי עושה. יכול להיות שאני הייתי מתחתן בבית, לברוח מהמכונה, כי אני הייתי מפחד להגיד את זה בכם בבית. אבל אצל גאון. זה כאילו חולשה, אבל זה חוזקה. זה חוזקה אנושית לבוא ולבקש עזרה כשאתה צריך את זה. לבקש עזרה מחברים, מהורים, מרבנים, מטפלים סין. בוא תבוא, תבקש עזרה. זה סופר חשוב. שהתחושת הביחד, התחושת העזרה הכללית, מאוד מאוד תרומות לבינם. בסדר? מה לא קורה? זה שאלתך, אני חושב. נאי. יש נקודה שאני חושב שהיא מאוד משמעותית, ש... אני רוצה שתקחו משהו מהשיחה ובגלל שלך הזה של השיחה. ובעצם איך אנחנו מגיעים לפה? איך אנחנו מגיעים לפה? אנחנו נגיע לפה, זה משהו. אם כעם, אם כחבר'ה, אם כפרטים, אם עוד חמש שנים, עוד שנה, אם עוד... נגיע לשם. השאלה זה איך אתה מגיע לשם. נקודת הפתיחה באירועים כאלה היא סופר... בכל דבר לכם בדרך כלל, היא סופר קריטית. נקודת הפתיחה היא סופר... עכשיו, יש לנו יכולת להביא את עצמנו למקום הזה שהמשבר יהיה לנו יותר קל, יהיה לנו יותר... נבוא יותר מוכנים לקראתו, נבוא יותר מוכנים בשביל לעבור אותה כמו שצריך. יש לנו יכולת לעשות את זה. שוב, עדיין יהיו משברים קשים מאוד, אבל המבחינה של הבן אדם איך להביא את עצמו לשם ביום יום, היא למצוא את עצמו. ושוב, אז זה להתחיל לשאול את השאלות ששאלנו מפה, זה אם זה ברמה של העם ישראל, זה עדיין שם, זה גם ברמה הפרטית, איך אני מתמודד עם הרבה דבר. ככל שנכין את עצמנו, אנחנו נעבוד יותר מוכנים. עכשיו, אני גם טוען עוד משהו. מה שמגיע בעמל, הוא שלך, אז הוא שלך ונשאר. מה שחיצוני לך,
מה שלא שייך אליך לא נשאר את הנקודה הזאת. מה שנשאר את השם הכל הדברים שאתה צריך לתת את הקפיצה, זה רק מה ששלך באמת. ומה ששלך באמת, זה מה שאתה מאמין בו באמת. מה שאתה עומד עליו באמת. אם אני אומר לך, תשמע אחי, כל עכשיו יוריד בו חוסר. אם אתה תתעמק על זה, תלמד את זה, זה קשור, זה קשור, זה קשור, זה קשור, זה קשור, זה קשור, זה כבר זה נהיה יותר שלך. אם אתה, תראו את זה ברמה פשוטה, בסדר? אם אתה מתעמד אותה בכושר, לקחת את זה לרמה מאוד רגודה, אבל זאת אומרת, זה מפחיש שזה טוב. אם אתה בכושר, אז במקרה קיצון כזה, אתה יודע, אתה בכושר תפקד לו. באיזשהו מקום יש גם נטייה לבן אדם והוא יודע מה הוא צריך לעשות, הוא יודע מה המטרה שלו, לא כולם עושים את זה, אבל הוא בן אדם שמכון קשר אותם, מה לאן אתה רוצה להגיע? אתה יודע, אני רוצה להגיע לפה לשם שם. אתה מסתכל שנייה על היום יום של אותו בן אדם, על היום של עצמך. רגע, אני עושה פעולה שבאמת הבאתי למקום הזה. ושוב, זה לא שאנחנו נכונות, זה לא שאני יכול להגיד, שמע, אני רוצה להגיע לפה, אנחנו נשים, אנחנו שמונתיים, אחרי סבבה. בסוף, האם הפעולות שלי, יש הלימה בין הפעולה שלי לבין הרצון שלי? האם אני יודע לך מה הרצון שלי? מה הרצון שלי? בסדר, מה אתה באמת רוצה? וזה בסדר, וואלה, להגיד, וואלה, אני גבר, בשביל אחר, וזה סבבה. אבל תגיד לך מה זה. רוצה לפה נעמי סמאל, אני מוכן חלק ומשיכה לעמי סמאל. החיסרון. החיסרון שאתה מזהה בעצמך, אני
רוצה כל שנה, לא יודע, לדעת אנגלית פיקס, אני רוצה לקבל את הלימודים האלה ואלה. אחלה, פיקס. כאילו, מה שאתה אומר, בוא נה, תשמע, הייתי בטוח שאני אהיה הרבה יותר טוב בזה, אני חושב שאני חושב את זה, בלה. כשאומרים לך את החיסרון שלך, זה בעצם מראה לך, אתה בעצם, זה כאילו מין סימן כזה, אתה רואה שאומר לך, זה החיסרון, הרי אני יכול, הרי אני חושב את זה רגע. יש לי אלף חיסרון, מיליארד חיסרון, אני לא יודע איך אני מבלט, אני לא יודע להגיד שזה זה, אבל זה לא מעניין אותי, נכון? בלתי ספציפית, כן, אבל זה לא מעניין, נכון? למה זה לא מעניין? כי זה לא מהלך החיים שלי. מה מעניין אותי, מה אני מרגיש שחסר לי? הדברים שאני באמת רוצה. אני באמת רוצה ל... להתחתן. האמת רוצה להגיע ליחידה הזאת ולעזוב. האמת רוצה... למה זה מפריע לך ולא זה שאתה לא יודע לרקוד ברור? כי זה מסלול החיים שלך. שוב, אם עשית את הבירור של הרצון ולחתכן, האם אתה מבין שזה מה שאתה רוצה? עשית את הבירור של מה אתה באמת רוצה, לא הסיסמה. מה אתה באמת רוצה, עכשיו אתה מרגיש שאתה חיסרון? פיקס. זה בדיוק המקום הנכון. עכשיו אתה לוקח את כל האנרגיה שיש לך. אנחנו בחורים צעירים, ברוך השם, נביאים. יאללה. כאילו עכשיו אנחנו מתארים את האנרגיה לשלב הבא. אתה מגיע לשלב הבא? לא תהיה שם דיור אנשי, אני אומר, כל סוף. כשהגעת לשם, אתה מקבל את הרמז על הדבר הבא, וזה תהליך של כל פולים. זה לא משהו שאתה שלושה חודשים נגיד למשהו, זה לא דבר. וכל הזמן אתה גודל, ואתה מגלה איזשהו חומר, אתה אומר שלא רואה. לאן אתה צריך ללכת? מה? תראו, אתה צריך לשאול את השאלות האלה. אבל החיסרון הוא קבוע. אל תיבהלו ממנו. לא צריך לבהל ממנו. אתה אומר, כאילו, השאלה הקבוע הזה, ניסיון חיים, אני לא רע ולא זה, אבל באמת, באמת מקשיב, באמת עוזר. תעלו, תעלו, תגידו מה אתם צריכים. תראו את הרצון שלכם באמת, תבקשו מה שאתם צריכים, אתם לא בוחרו, תעזור. כמו שהוא עזר מהחינם, כמו שהרפי אמר, אני לא יודע איך, אני באמת לא יודע איך, גם היום אני לא יודע איך, אבל עזר. וכל ניסים על גבי ניסים, גם האירוע עצמו זה הרבה ניסים. אנחנו לא פה בקלות עוד 20 הרוגים, חלילית, בקל. עוזר, תשאלו כל אחד, עוזר, ובקשו, בבקשו, יותר טוב מכל אייפון שיש לך לכל אחד בכיס, אומר לך תקשורת מטורפת. כל אחד שמראה מה היה בשמיים, מדבר עם מי שבנה פה את הכל, עם מי שמחייב את כולם, אתה מבין את הטירוף הזה? אני לא מבין, אתה מבין את הטירוף הזה, טירוף. ואנחנו כאילו הולכים ליד זה, סבבה, אני נכון. אמן, מבין, אמן, עשיתי את זה, אני נכון, בסדר. זה אמיתי. פשטות, עיניים לשמיים, סם, מילים שלא דיברו. אני חושב שבהרבה מובנים זה מה ש... בשורה התחתונה אני חושב ש... זה מה שעבדת מבחינה קדימה. זה מה שעבדת מבחינה קדימה. בנוסף לדברים שאמרתי כולנו שגם זה הגיע ממנו.